אני חושב שבאמת היום בישראל אין בן אדם שלא מתמודד עם זה, עם אנשים כמוני וכמוך שיותר מנהלים את זה וזה פחות מנהל אותנו, ואנשים שזה מנהל אותם יומיומית, שאומרים לך, תשמע, אני באמת מסכים עם כל מה שאתה אומר, אני גם קורא את המאמרים, אני מסכים עם המדע, אבל אני פשוט לא מצליח להיגמל. תמיד יש בבית משהו, אני יודע, מי שעומד לך בעלי, תמיד מנשנה שזה הוגיה וזה, אני לא יכולה לא להצטרף אליו. אם יש לך איזה טיפ אחד שאתה יכול לתת להם, איך לנצח את זה. וואו, נתת לי את שאלת מיליון הדולר. כן, זה היה. אני מצפה שהמזוודה תהיה פה על השולחן בסוף התשובה שלי. זה מאוד מורכב לדבר על הסיפור של אכילה רגשית, שזה בעצם המערכות הכי קדומות במוח האנושי, שקשורות לפיין ופלז'ר, לכאב ועונג. ואנחנו מאוד מאוד דרחקנו או יש לנו את היכולת להתרחק מחוויות שאנחנו מגדירים אותן כפיין. לצערי הרב אנחנו מגדירים אותן בחוויה כמשהו רע, אבל הן אף פעם לא היו משהו רע, הן פשוט חוויה. יש לחוויות האלה עוצמות מסוימות. והדרך היחידה, אני חושב, לטפל באכילה הרגשית, שהיא מאוד מאוד מפוצה בעולם הערבי, בגלל החשיפה, בגלל החוויות שהחומרים נותנים לנו, שזה בעיקר פחמימות וסוכרים, או השילוב בין פחמימה לשומן ביחד, יוצרת גם כן מגע מאוד מאוד רגשי במוח שלנו. כששואלים אותי ספציפית, איך אני מצליח לעמוד בפני פיתויים, ואיך אני מנהל את התשוקות שלי ואת החשקים שלי, ואיך אני עומד מול פיצה או ממתק כזה או אחר, ויודע להגיד לא, מאיפה אני שואב את המוטיבציה ואת המשמעת שלי? אז אני מחייך תמיד, ואני אומר תשובה שרוב אנשים לא יבינו את זה. אני אומר, ההבדל ביני ובינך שאני מאומן ואתה לא מאומן. עכשיו, זה יוצר איזשהו הרמת גבה ועניין וסקרנות. מה זה אומר מאומן במצב הרגשי שלך? ואנשים ברוב המקרים בוחרים באסטרטגיה שהיא לא טובה. ברגע שהם מתחילים לטפל בעצמם והם מכירים את העולם הרגשי שלהם ואת האכילה הרגשית שלהם, אז הם מנסים לחפש את האזורים ואת התקופות ואת הימים ואת הסיטואציות שאין בהם פיתויים, הם מנסים להרחיק מעצמם את הפיתויים בשביל שיהיה להם יום אחד טוב. ובשביל זה עוד פעם לאנלוגיה ולצורה פשוטה, אז אני אומר, כשהבן שלי יהיה בן 17 או 18 ויהיה לו רישיון ואני אהיה חרדתי לחלוטין לתת לו את המכונית ושייסע על הדרך, אז חשבתי לעצמי פעם, אולי אני אתן לו ללמוד לנהוג רק בכבישים ריקים. ושם אני אומר לנהוג נהיגה שיהיה נהג טוב, מאומן בנהיגה בכבישים ריקים. לא בדיוק עובד העניין הזה. כשברגע, בפעם הראשונה שהוא יעלה לכביש הסואן, הוא יעשה כאן תאונה ויפגע בעצמו. והמערכת הזאת היא מערכת זהה לחלוטין ממה שאנשים בורחים בדרך כלל. השטח שבהם אנשים צריכים להתאמן, הוא השטח שבהם קשה להם. והדבר הזה הוא לא ניכר לדיבור ודיון בעולם הדיאטות, נקרא לזה. הוא בעולם הגמילה מפחמות וכל הדברים. זה לא תהליך משמעתי, זה לא תהליך של מוטיבציה, זה תהליך של תפיסה ואימון. וברגע שאדם מגיע לאירוע או לסיטואציה מסוימת, שבה הוא יודע שהוא ייחשף לכל הדברים שיוצרים לו תשוקות ומקרבים אותו בצורה אימפולסיבית למזון, הוא אוטומטית שם מולו מכשול, וההגדרה של מכשול זה להכשיל את עצמך. אני חושב שהסיכוי שלו לטווח ארוך לעמוד בפני הדברים האלה הוא שואף לאפס, והמעגל הזה שמזין את עצמו יחזור ויתפוצץ לו בפנים מאוד מאוד מהר. אבל אם אנחנו מגדירים, רק בהגדרה סובייקטיבית, אנחנו נגדיר את זה כמגרש אימונים, ואנחנו ניתן לאנשים את הכלים גם להתייחס למגרש אימונים, כמגרש שאתה צריך להזיע בו. וברגע שאתה מזיע בו, אתה צריך להיות מאושר כי אתה משתפר. וזה עניין שהיא תפיסה סובייקטיבית. ברגע שאתה משנה את התפיסה הסובייקטיבית שלך, אז עכשיו אתה בעצם עומד עם כתפיים זקופות, אתה אומר, אני בא פה למבחן, אני לא בא פה למכשול. ומשם כמובן מתחיל מסע מאוד מאוד גדול של איך בעצם אני מדריך אנשים להתמודד עם הבעיה הזאת. בעיה מאוד מורכבת. לא פותרים אותה במשפט אחד, לא פותרים אותה
בהסברה. ההסברה היא רק לזרוע זרעים בתוך המוח, ואחר כך צריכים בעצם לטפח את הזרעים האלה שיגדלו להיות באמת משהו מאוד יציב. אז זה בעצם מחולק לשלב של, של לפני זה שאתה, אתה אומר לבן אדם, אל תכניס אויב הביתה מלכתחילה, אל, לא, לא לשים בסביבה, בארונות, דברים שאחרי זה אתה יודע ש, שטיפול עליהם, וגם ב, גם ברמה הפרקטית של היום יום, איך עכשיו אני יוצא מה... תראה, גמילה נקייה חייבת להיות. בגלל זה הימים הראשונים או השבועות הראשונים, זה לא נכון להגיד שגמילה מתחשת אחרי 21 יום. יש מיתוסים כאלה של אחרי 21 יום אני בונה עצמי הביט חדש. כן? בוא תראו לי אנשים שמתאמנים 21 יום ואחר כך מתאמנים כל החיים שלהם. כי הגדרה של הרגל ברמה הנוירולוגית זה משהו שאתה עושה אותו בכל מקום, בכל זמן, לא משנה אם יש גשם או אין גשם. אני מצחצח שיניים גם כשאני יוצא לצימר, וגם כשאני בטיול שטח, וגם כשאני בבית. למה אנשים שיוצאים לטיול לשבועיים באירופה, הם אומרים, טוב, זה יפרש לי חופש מהאימונים שלי בסטודיו. אז זה לא הרגל. זה משהו שקשור בעצם לסיטואציה המקומית שלך, או לחוות מזג האוויר. הרגל זה מה שאתה עושה אותו בלי מאמץ רגשי. אתה לא עושה דיון עם עצמך, האם הלך להתקלח או לא להתקלח. אין לך את המגבלות הרגשיות. כנראה גם יכול להיות תזונה מסוימת ואימון גופני מסוים. בגלל זה שמדברים על בניית הרגלים חדשים, לא מדובר פה 21 יום. מדובר פה בעצם על מערכת שהיא מחולקת גם למערכת הפיזיולוגית של התמכרויות, בעיקר ברמה הדופמינית, שזה כימיקל או נוירוטרנסמיטור, שבעצם גורם לנו לתשוקות ולפוקוס על מה שאנחנו משתוקקים אליו. וזה נקרא בסלנג המקצועי, זה נקרא The Chemical of More, כי ברגע שהדודופמין עולה במוח שלנו, אנחנו מפוקסים עליו, על המשימה, ואנחנו, אין דבר שיספק אותנו. זאת אומרת, הסיפוק הוא אינסופי. וכן, סוכר ופחמות, יש להם מגע עם דופמין, הם מרימות אותו, וברגע שזה קורס, כי זה תמיד חוזר למטה, אנחנו רוצים עוד ועוד ועוד. זאת אומרת, it's never enough. אז חייב להיות איזשהו תהליך של גמילה מסוימת על הרצפטורים האלה. והתהליך הזה לוקח לכל אחד זמן אחר. וזה קשור נורא גם לתפיסה מאחורי הגמילה הזאת. מי שמצפה, אפילו בצד הלא מודע שלו, רן אמר לי לא לאכול סוכר מהסוג שאני חושק עליו במשך איקס ימים, וברוב המקרים בלי אפילו לדעת בצד הלא מודע שלו, הוא מתכנן כבר. אחרי הימים האלה, ליפול עוד פעם לשוק. כן. או ליפול עוד פעם פיצה. מאחורה של הראש, הוא יודע. בדיוק ככה. והתפיסה מאחורי הגמילה היא יותר חשובה בעצם מהגמילה עצמה.